רואים שזה ניק. זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, הכי טוב! הכי טוב בהיסטוריה. קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס מרובה. היום הכי טוב בשנה. הצביעו עכשיו באפליקציית ניק. בדוק שניק. 3, 2, מוכנים? קיץ צהוב בניקלודיאון. גם פרקים חדשים דנדשים, גם בינג' משוגע כל סופש, כל הסופש, וגם סוגרים את החופש הגדול עם היום הכי טוב בשנה, עם מרתון פרקי בובספוג שאתם בוחרים. יותר צהוב מזה נשתגע. קיץ צהוב בניק, עכשיו. בדוק שניק. זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, הכי טוב! הכי טוב בהיסטוריה. קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס מרובה. היום הכי טוב בשנה, מחר כל היום. בדוק שניק. בדוק שזה ניק. אתם מוכנים, ילדים? רואים שזה ניק. זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, הכי טוב! הכי טוב בהיסטוריה. קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס מרובה. היום הכי טוב בשנה. הצביעו עכשיו באפליקציית ניק. בדוק שניק. 3, 2, מוכנים? קיץ צהוב בניקלודיאון. גם פרקים חדשים דנדשים, גם בינג' משוגע כל סופש, כל הסופש, וגם סוגרים את החופש הגדול עם היום הכי טוב בשנה, עם מרתון פרקי בובספוג שאתם בוחרים. יותר צהוב מזה נשתגע. קיץ צהוב בניק, עכשיו. בדוק שניק. זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, הכי טוב! הכי טוב בהיסטוריה. קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס מרובה. היום הכי טוב בשנה, מחר כל היום. בדוק שניק. רואים שזה ניק. רואים שזה ניק. זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, הכי טוב! הכי טוב בהיסטוריה. קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס מרובה. היום הכי טוב בשנה. הצביעו עכשיו באפליקציית ניק. בדוק שניק. 3, 2, מוכנים? קיץ צהוב בניקלודיאון. גם פרקים חדשים דנדשים, גם בינג' משוגע כל סופש, כל הסופש, וגם סוגרים את החופש הגדול עם היום הכי טוב בשנה, עם מרתון פרקי בובספוג שאתם בוחרים. יותר צהוב מזה נשתגע. קיץ צהוב בניק, עכשיו. בדוק שניק. זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב,
יותר טוב! יותר טוב! הכי טוב! הכי טוב בהיסטוריה! קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס ברובה. היום הכי טוב בשנה, מחר כל היום. בדוקשניק. רואים שזה ניק! אתם מוכנים ילדים? כן, כן, קפטן! אז תגידו... כן, כן, קפטן! יותר טוב! יותר טוב! יותר טוב! הכי טוב! הכי טוב בהיסטוריה! קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס ברובה. היום הכי טוב בשנה. הצביעו עכשיו באפליקציית ניק. בדוקשניק. 3, 2, מוכנים? קיץ צהוב בניקלודיאון. גם פרקים חדשים דנדשים, גם בינג' משוגע כל סופש, כל הסופש, וגם סוגרים את החופש הגדול עם היום הכי טוב בשנה, עם מרתון פרקי בובספוג שאתם בוחרים. יותר צהוב מזה נשתגע. קיץ צהוב בניק, עכשיו. בדוקשניק. זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב. יותר טוב. יותר טוב. הכי טוב. הכי טוב בהיסטוריה! קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס ברובה. היום הכי טוב בשנה, מחר כל היום. בדוקשניק. ניק על מלא! אתם מוכנים ילדים? כן, כן, קפטן! אז תגידו... כן, כן, קפטן! בתוך הננס הוא חי לו שם, בובספוג, כן, כן! חי לו בכיף מתחת לים. בובספוג, כן, כן! כך לחיות הייתם רוצים. בובספוג, כן, כן! ניק על מלא! אתם מוכנים ילדים? כן, כן, קפטן! אז תגידו... כן, כן, קפטן! בתוך הננס הוא חי לו שם, בובספוג, כן, כן! חי לו בכיף מתחת לים. בובספוג, כן, כן! כך לחיות הייתם רוצים. בובספוג, כן, כן! אז השליכו רכה אל הדגים. ניק על מלא! זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב. יותר טוב. יותר טוב. הכי טוב. הכי טוב בהיסטוריה! קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס ברובה. היום הכי טוב בשנה. הצביעו עכשיו באפליקציית ניק. בדוקשניק. 3, 2, מוכנים? קיץ צהוב בניקלודיאון. גם פרקים חדשים דנדשים, גם בינג' משוגע כל סופש, כל הסופש, וגם סוגרים את החופש הגדול עם היום הכי טוב בשנה, עם מרתון פרקי בובספוג שאתם בוחרים. יותר צהוב מזה נשתגע. קיץ צהוב בניק, עכשיו. בדוקשניק. זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב. יותר טוב. יותר טוב. הכי טוב. הכי טוב בהיסטוריה! קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס ברובה. היום הכי טוב בשנה, מחר כל היום. בדוקשניק. Nick, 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 Nick. ניק על מלא! אתם מוכנים ילדים? כן, כן, קפטן! אז תגידו... כן, כן, קפטן! בתוך הננס הוא חי לו שם, בובספוג, כן, כן! חי לו בכיף מתחת לים. בובספוג, כן, כן! כך לחיות הייתם רוצים. טוב, הכי טוב. הכי טוב בהיסטוריה! קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס ברובה. היום הכי טוב בשנה.
הצביעו עכשיו באפליקציית ניק. בדוק שניק. 3, 2, מוכנים? קיץ צהוב בניקלודיאון. גם פרקים חדשים דנדשים, גם בינג' משוגע כל סופש, כל הסופש, וגם סוגרים את החופש הגדול עם היום הכי טוב בשנה, עם מרתון פרקי בובספוג שאתם בוחרים. יותר צהוב מזה נשתגע. קיץ צהוב בניק, עכשיו. בדוק שניק. זה הולך להיות יום טוב. יותר טוב. יותר טוב. יותר טוב. הכי טוב. הכי טוב בהיסטוריה. קבלו את היום הכי טוב בשנה עם מרתון בובספוג כל היום. מצעד 10 הפרקים האהובים ביותר. ופרק חדש בהקרנת בכורה. מי שלא בא, נכנס מרובע. היום הכי טוב בשנה. מחר, כל היום. בדוק שניק. קלקל מלא. אתם מוכנים, ילדים? כן, כן, קפטן! אז תגידו... כן, כן, קפטן! בתוך הננס הוא חי לו שם. בובספוג, כן, כן! חי לו בכיף מתחת לים. בובספוג, כן, כן! כך לחיות הייתם רוצים.